כאילו לפעמים אנשים קצת אומרים לי, מה, אבל יראו שזה לא אני כתבתי את הקורות חיים. נו, אז מה? אין אנשי מקצוע שכותבים קורות חיים? היום אני רואה חבר'ה, בני 25, 24, שמסיימים לימודים ומבינים שהם צריכים ייעוץ תעסוקתי באיזושהי תצורה, שהם לבד לא יכולים לחפש עבודה. כי פעם, אנחנו היינו בדור שלי לפחות, יושבים, מחפשים, צריכים לעשות את הטעויות על עצמנו. עבודה ראשונה אני מתגמש על הכל. אני מוכן להגיע לאן שהם אומרים לי, בשכר אני לוקח את מה שיש. רק תן לי לעבוד. היום זה לא עובר. זה לא עובר מבחינת המחפשי עבודה, הם יודעים מה הם רוצים, הם מאוד ספציפיים, הם רוצים את המקום עבודה לעבוד מרחוק, מתאילנד, עם המודל ההיברידי, הם רוצים את השכר הגבוה, הם לא מתביישים להגיד מה הם רוצים. הם בדור הזה של המגיע לי. גם הכל כשר. אם את מרגישה שאת צריכה לקחת איזשהו תהליך של ליווי, הכל ממש בסדר. כדי להצליח אתה צריך להשתמש באיזשהם כלים. וכל הדרך לעשות את זה היא כשרה. אתה לא משקר בשום דבר, אתה מספר את הסיפור שלך. אתה פשוט תוצא אותו בצורה יותר מדויקת. עכשיו תבחר איך אתה רוצה לצאת לתהליך הזה, בדם, יזע ודמעות, תרתי משמע, או שאתה רוצה מההתחלה לעשות את זה נכון.